בשאלה הלאומית... רגע? שאלת הגורם הלאומי. טוב, שלום חברים, צהריים טובים, סליחה על האיחור. לאחר דברי פתיחת נימוסים אלו, אנחנו נתחיל בענייננו. אתמול, לאחר שטיפלנו בשאלה היסודית שבה פתחנו, האם הכלל הוא סך הכל של הפרטים או של יש קיום לכלל גם ללא פרטים, והגענו למסקנה שבעצם הכלל הוא לא סך הכל של הפרטים, כי יש קיום לכלל גם ללא פרטים, וזה מבט מפתיע, הוא חידוש, וההפך הוא הנכון, שתיים, אין קיום לפרטים לא כישורם אל הכלל, יש צד אחד שבו הכלל תלו בפרטים, וזה מצד הגילוי. הבאנו שישה משלים, ומזה גם הפקנו עוד כמה וכמה הגדרות. הגדרות למיניהן שעסקנו בהם אתמול. אתמול פתחנו היי. מפריע לי לריכוז, מחילה. מה זה עושה לך לא משנה. אבל לי זה מפריע. בסדר? סליחה. פתחנו בשאלה בשאלה. שאלת הגורם הלאומי. צברו את השאלה או רק אמרנו שאני אמרת? כן, אמרנו אותה. ענינו ארבע. ענינו ארבע דברים, כן. תראה, אני... מה ענינו? כן. אמרנו שישנה תופעה בעולם שנקראת תמיד, זו תופעה היסטורית, ישנה מקדמת דנא, שבה אנחנו פוגשים שיש נטייה שמקננת בנפש כל אדם בעולם להיות שייך ללאום. טוב, מה הוא הגורם להתהוותו ולקיומו של כל עם ולשון? הבאנו פה ארבעה תנאים כפי שאנשי המדע שחקרו את תופעת העמים בעולם. ארבעת הדברים הם, ואני מסדר אותם מן העיקר אל הטפל. ארבעת התנאים להתהוותו ולקיומו של כל עם ולשון הם, אחד, טריטוריה משותפת, כלומר, עם שאין לו מקום, או חלק מהעם, או העם כולו, או פרט מן העם, שהוא נעתק ממקומו שהוא קיומו, אין לו קיום בעולם. במילים אחרות, ישנה משוואה מאוד עקרונית, בסדר? חוק, תופעה בעולם, גלות שווה כיליון. גלות שווה כיליון. עם שאתה עוקר אותו מבית קיומו, גידו לו, אין לו קיום. כך שבט, כך משפחה, כך שכונה, כך עיר, כך משפחה, כך בן אדם. כך אנגלי, תעביר אותו לצרפת, צרפת לאנגלית, הכל עניין של זמן, שהוא יאבד את זהותו המקורי, והוא יתערה לחלוטין, להתמזג בצורה מוחלטת עם מקומו המחודש. למה? כי הוא עתק, נעיקר, מהגורם הלאומי הכי חשוב, שהוא המקום. שתיים, זה תרבות משותפת, שהיא כוללת דת משותפת, רעיון, אידיאל, שאיפה, משותפים. בסדר? שזה אחד מגם כן הגורמים החשובים להתאבותם ולהתרקמותם ולקיומם של הפרטים תחת מסגרת לאומית. יש להם רעיון משותף, אידיאל משותף וכו' וכו'. אבל מה? זה קצת פחות מהעניין ההוא, כיוון שאנחנו רואים שישנם לאומים עם כמה דתות וכמה אידיאולוגיות ושאיפות שונות. שלוש, זה היסטוריה משותפת. זה כבר יותר מתקרב לצד הרגשי. אנחנו שייכים לאיזשהו מציאות, עבר וכו' וכו'. אני שייך לעם הזה. גם זה לא כזה חזק. הדבר הכי חלש הוא בעצם שפה משותפת, לשון משותפת, שזה בעצם, אנחנו רואים עמים, למשל כמו הבלגים, שיש להם ארבע שפות, יש עמים אחרים עם הרבה יותר שפות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה אמן. שלום. מספיק אחד מהדברים בשביל שזה יהיה לאום?
כן. רגע, למה השני? לא צריך את ארבעתם, צריך חלק מהם, אני אומר, ובעיקר הראשון. ובעיקר הראשון. יכול להיות שיש לו רק שפה משותפת. יכול להיות, אבל אין לו עתיד. אין לו עתיד. הרב, מה עם החמישי? זה הכרה בינלאומית. איפה? מי אמר? באזרחות. באזרחות, לא יודע. לא, זה גם, זה באיזשהו מקום גילוי של הכלל, להכיר את המדינה, זה הפרקטיקה, זה הכי פרקטיקה. האם זה תנאי? א', המושג הזה שנקרא הכרה בינלאומית הוא חדש. כשנות האום שמו, ככה יש את המושג הזה הכרה בינלאומית. אבל איפה שמענו? זה היה אלפי שנים בהיסטוריה האנושית. הכרה לאומית הייתה מותנית ב... והכרה בינלאומית. אבל אם המטרה שלך זה לתקן את העולם, סליחה. רגע, מה זה קורה? בסדר? כן. למה השני הוא חלש התרבות יותר מהראשון? הוא פחות כאילו, פחות חזק מהראשון? כי זאת העובדה. נקודה? כן. שואל. רבותיי, אנחנו מתקדמים עכשיו בצורה מאוד משמעותית במעבדה שלנו. במעבדה שלנו עכשיו, מי שאיבד אותנו, יש ארבעה מבחנות שדרכם אנחנו בעצם בוחנים כל עם ולשון, האם הוא עומד בקריטריונים של ההגדרות הטבעיות, החוקתיות, שהם התנאים להתערבותו ולקיומו של העם. בסדר? עכשיו אנחנו פותחים את הדלת, מכניסים למעבדה עוד עם! עכשיו בלי כנסות, בלי נסטי ובלי 5 שקלים, את עם ישראל. ואנחנו נבחון את הדבר. בסדר? ונראה. עוד לפני שאנחנו עושים את הניסיון, בואו נעמוד על העיקרון של הניסיון. אנחנו נשפוך את עם ישראל לכל מבחנה ומבחנה. ונראה. אם הניסוי עולה יפה. כלומר, אין פה שום דבר מיוחד. מה שמה? סתמה. שהוא עוד עם במשפחת העמים. כמובן, עם סגנון שונה, אופי שונה, דת שונה. בסדר, כל עם יש לו אופי שונה, סגנון שלו, ותרבות שונה ודת שונה. מאכלים שונים ותחביבים שונים. אבל זה לא, זה עוד עם. בסדר? במשפחת העמים. במידה! והניסוי לא עולה יפה. ינקי פה, יהיה פה פיצוצים, יהיה פה אשן. בסדר? משמע שהתנאים הטבעיים, החוקתיים, להגדרה לאומית, לא חלים עליו. אם הם לא חלים עליו, סימן שהוא... שהוא לא עוד עם במובן העממי הרגיל. לטובת העניין, נגיד אותו, הוא לא עם. הוא לא עם במה שקוראים עם. במובן הרגיל של העם. מה הוא? לא יודע. זה אחר כך אנחנו ננסה להתבונן ולהבין. אבל כרגע, אם זה יהיה תוצאות הניסוי, זה משמעות הדבר. אז בואו נתחיל. בסדר? זה המהלך. עכשיו אנחנו לוקחים כל אחד מההגדרות הלאומיות ובוחנים איפה עם ישראל ביחס להגדרה הזאת. נתחיל בהגדרת ההגדרות, בתנאי ה... הכי חיוני, הכי קיומי להגדרה לאומית, וזה טריטוריה משותפת. א', תחת א', יש 3 סעיפים. 1, דבר אבסורדי, מופלא, אין לו תקדים. איפה עם ישראל מקבל את ההגדרה הלאומית שלו כעם? במקום הכי לא... מתאים. במקום שהוא האיפכא מסתברא לתנאים הלאומיים. מצרים? מקום שהוא מחוץ, אחד, הוא מחוץ לארצו, לא סתם מחוץ לארצו, תחת הגדרה של שיעבוד מצרים. שיעבוד מצרים. שמה עניינו של השיעבוד הזה? ליטול את הזהות הלאומית. את הזהות הלאומית. ודווקא שם אנחנו נהיים לעם, במקום שהוא מהתנאים הכי לא עממיים, לאומיים, שם אנחנו מתאבים לעם. המקום הראשון, וגם האדם הראשון, שמזהה אותנו כעם זה פרעה,
וזה המקום ששם אנחנו, שם מתחילים לצעוד. על בימת ההיסטוריה כעם, לא כאוסף של פרטים, לא כשבט, ספר בראשית, ספר שמות, עם. הנה זה עם יצא ממצרים. נקודה שנייה. לא רק שאנחנו נולדים, נוצרים, בתנאי הצמיחה והלידה הכי לא טבעיים, מעבר לזה, אנחנו עוד עוברים שתי גלויות, שכאמור, גלות בחוק שימור העמים וקיומה, מה אומרת? גיליון. והנה לא גלות אחת, לא רק שאנחנו נולדים בגלות, לא רק עוברים עוד גלות אחת, עוד שתי גלויות, ובכל זאת אנחנו קיימים. זו תופעה מופלאה, על טבעי, שמורה שאנחנו לא כפופים אלא טבע. שלוש. רוב שנות קיומו של עם ישראל הם לא במקום קיומו. רוב שנות קיומו של עם ישראל הם לא במקום קיומו. חשבון קצר. בית ראשון 410. בית שני 420. ביחד 830. נלך ימינה שמאלה, לפני ואחרי, בונוס, עוד 100, 200, כמה שאתם עושים, 1,000 שנה, 1,200 שנה, אנחנו לא מגיעים, רק לשנות הגלות הנוכחית, האחרונה. זאת אומרת, רוב שנות ההוויה הישראלית, הקיום שלנו כעם, הם במקום ובתנאים שהם הכי לא קיומים, שבלפי תופעת הטבע, חוק הטבע, במצב הזה, בתנאים הללו, כל עמי העולם ממזמן כבר עברו מן העולם. והנה אנחנו קיימים. אז זאת אומרת, התנאי המרכזי להתאבותו ולקיומו של עם בעולם, שזה טריטוריה משותפת, הוא לא חל עלינו. רבותיי, יש פה, אם אתה לא שמים לב, עשן סמיך. בסדר? זה כשלעצמו מורה שאנחנו לא שייכים אל החוקיות הטבעית של ההגדרה לאומית. נקודה שנייה, בית. תרבות, לא, בית. תרבות משותפת. גם בהקשר הזה אני רוצה לומר שתי נקודות. הראשונה, היסטורית. עובדתית, היינו לעם, הוגדרנו לעם, התאבנו לעם, נולדנו לעם, לפני קבלתנו את תרבותנו. לפני קבלת התורה. רגע, רק שנייה. כלומר, אנחנו רואים מכאן, שהזהות הלאומית שלנו היא לא תלוית תרבות, היא לא תלוית הצבת המטרה האידיאלית של חיי תורה ותורה, קבלת תורה והתרבות הישראלית וכו' וכו'. לא. אנחנו רואים שיש לנו זהות, יש לנו הגדרה לאומית שהיא לא תלויה בתורה. אתם שומעים מה אומר אבו זקן? לא תלוי בתורה! ומזה כבר אני אומר משפט ממוסגר, מה שהרבה טועים לחשוב, שמה עושה יהודי ליהודי, מה משך אותו ללאום? ברית מילה, נכון? לא נכון, זה טעות. ברית מילה זה מצווה. אחד שלא עלה לא עשו לו ברית מילה, הוא יהודי שלא קיים מצוות מילה. כי מה שעושה אותך יהודי זה לא התרבות, ומה שעושה אותנו לעם זה לא התרבות. אני לא יודע מה, דת זה תורה. מה עושה בנו? רגע, אני לא יודע. אני קודם כל אומר מה לא, בסדר? אחר כך, בסדר? תודה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, בבית, כן? לבוא ולומר שההגדרה הלאומית שלנו, ומה שמשייך את הפרטים ללאום, זה מה? התרבות. אתם מבינים מה התרבות של הדברים הללו? שהרגע, כרגע, אתה בעצם חותך בבשר החי, אתה אומר שרוב עם ישראל הוא לא עם ישראל. כי לצערנו ולדאבוננו, רוב עם ישראל
מנותק מהתרבות הישראלית, מנותק מחיי תורה ומצוות. ויש מישהו שטוען, לא מכיר מישהו אחד רציני שטוען, שמי שלא שומר תורה ומצוות הוא לא יהודי. הוא לא שייך לעם ישראל. אז אנחנו רואים מפה שהתרבות שלנו היא לא זאת שמגדירה אותנו, היא לא זאת שמאווה אותנו, היא לא זאת שמשייכת אותנו כפרטים אל הלאום, היא לא זאת שמגדירה את הלאומיות שלנו. למה? כי לא כולם כאילו בתרבות? לא כולם, כן. רובם. ג' נו, אמרתי שתיים, לא? השני זה רוב עם ישראל מנותק מהתורה והשיבה. אריש. שהתרבות... אחד של ב' ב' זה התרבות הישראלית. בסדר? התרבות. התרבות. אחד... נגיד את זה עכשיו, אני אוסיף עוד משהו, עוד משהו. עוד משהו לאחד. בסדר? תראה שאני אכנס לכם בשורות לאלה שמסכים. אני חוזר שנייה, לאחד. בסדר? בתמציתיות. בגישה שלנו, לקראת המפגש עם התרבות, עם התורה, מה אנחנו עושים? מברכים, מברכים. איזה ברכה? ברכת התורה. ברכת התורה. אומרים אותה בבוקר, לפני שלומדים תורה, ועומדים אותה, ואומרים אותה כשעולים לתורה. אשר בחר בנו. ומה כתוב שם? אשר בחר בנו מכל העמים. ואז. פסיק. ומתוך כך... ונתן לנו את תורתו. היינו עם לפני שקודם. בדיוק, קודם כל, אנחנו עם, ומתוך כך, ודווקא בגלל כך שאנחנו עם, נדבר על זה בהמשך בעל אופי מיוחד, אז קיבלנו את התרבות הזאת, את התורה. ובתרבות זה לא. ולא הפוך. כמו השתיים אמרת? כי אם זה היה כמו ש... כמו שאנחנו לא רוצים לומר, היינו צריכים לברך, אשר נתן לנו את תורתו, הוא בחר בנו מכל העמים. אם התורה היא זאתי שמגדירה אותנו, עושה אותנו למה שאנחנו, אז היה צריך להגיד קודם התורה. לא, זה לא מתחיל בתורה. שאלת המיליון, לא המיליון, המיליארד דולר. אנחנו רק בשאלה, רק מחממים את הגזרה. אנחנו עכשיו רק שניים, שלושה שיעורים, רק שואלים, רק שואלים. מפה יוצאים רק כופרים. לכן מי שלא בא בשיעור האחרון, יצא כופר. הלאה. הנקודה השלישית, ג' היסטוריה משותפת. היסטוריה משותפת. גם בזה אני רוצה לומר שתי נקודות. אחד. בסדר? אחד, היה אפשר לומר שיש לנו היסטוריה משותפת עד הגלות. כי בסך הכל עברנו תהליכים היסטוריים באופן מרוכז. אנחנו פה, כל עם ישראל, בארצו, תחת שלטון, תחת הנהגה רוחנית, סנהדרין, בית המקדש, נבואה, מלכות, כולם עוברים אותו מהלכים היסטוריים. אבל מהרגע שיצאנו לגלות, אנחנו עוברים תהליכים היסטוריים שונים לחלוטין. חלק מהשווקים בכלל נעלמים לנו, מעבר להרי החושך. חלק נטמעים באומות העולם, וחלק מגיעים לאזורים שונים, ובחלקים השונים עוברים תהליכים היסטוריים, חלק של תורה זהב, צמיחה, מעורבות, בתוך הזה, פריחה רוחנית, תרבותית, וזה, וחלק באותו זמן. עוברים תהליכים היסטוריים שונים לחלוטין של רדיפות, פוגרומים, שמדות, ואחרי זה יש כאילו הסכם רוטציה. אלה שהיו למעלה מאיגרא רמא נוחתים לאיגרא... לבירתא עמיקתא, וככה העסק משתנה. זאת אומרת, אין לנו מהלכים היסטוריים משותפים. שתיים. אני אומר שבסופו של דבר אנחנו כבר אלפי שנים לא עוברים תהליכים היסטוריים משותפים. עדיין יש לנו היסטוריה אחת כאילו משותפת. מה, שכולנו נרדפים? בסדר. נכון. זה נכון. שתיים, נקודה שנייה. אם השייכות ההיסטורית היא זאת שמגדירה את הזהות הלאומית, אז היה לנו בעיה.
שכן אנחנו רואים שיש אפשרות ויש יכולת ליחידים גרים שהם למרות שהם לא שייכים להיסטוריה המשותפת שלנו, בכל זאת הם יכולים להיות, להשתייך להגדרה ולזהות הלאומית שלנו, כללית שלנו. אז אתה רואה שהזהות הלאומית היא לא תלוית היסטוריה משותפת. אבל לדברים אחרים יש גרים. זה לא גרים, זה אזרחות שונה. מה הכוונה? מה? מה הכוונה לאזרחות שלך? הוא אומר ממדינה מדינה, משנה את האזרחות שלו, כמו שאמרנו, נכון? כי הוא עוזב את מקומו, הוא מתערב, הוא מתמזג במדינה החדשה, חלוטין. מוסלמים מתנצרו. זה לא גירוס, זה שינוי דת, זה לא לאום. כי גירים לא משנה. דת זה לא לאום. קשורים לזהות שלנו. בלאום אחד יכולים להיות כמה דתות. רגע, רגע, מה יהודי? מה, מה אתה אומר? גר שמגיע הוא יכול להיות חלק מעם ישראל? כן. מה זאת אומרת? בוודאי. הוא חלק מעם ישראל. אבל רגע, אבל אם לא עברת ההיסטוריה שלנו, העולה הוא לא חלק מעם ישראל. בואו, בואו, בואו. גר הוא משאיר גם את הדת שלו וגם את הלאום שלו? מי? גר הוא משאיר גם את הדת וגם את הלאום? כן. הנקודה השנייה, אני חוזר עליה. בסדר, אני רואה שהיא לא מספיק בהירה. הנקודה השנייה. אנחנו רואים שישנה מציאות שבה יחידים, למרות שהם לא שייכים להיסטוריה המשותפת שלנו, הם יכולים להתגדר, לשון הגדרה, בזהות הלאומית הכללית, למרות שאין להם את אותה היסטוריה. מכאן שההיסטוריה היא לא התנאי לזהות ולשייכות הלאומית הישראלית. דלת, האחרון. שפה. שפה משותפת. טוב, כולנו יודעים שכל שני יהודים מדברים ארבע שפות שונות. אז אמנם זה דבר גם כן מופלא ומעניין, שבו למרות אלפי שנות גלות, הצליחו קהילות שונות באזורים ויבשות שונות לחלוטין, שלא היה ביניהם קשרי... אפילו קשרי הכרה, שידעו שבכלל הם קיימים. עם כל זה, שימרו את לשון הקודש. בסדר, זה דבר נפלא, זה דבר מיוחד. אבל אי אפשר לומר שהשפה, שזה בעצם דרכי התקשרות אנושית, שהיא קיימת גם אצל בעלי חיים, לא במדרגת דיבור, זה מה שמגדיר אותנו, זה מה שעושה אותנו, זה מה שמשמר אותנו, אי אפשר לומר את הדבר. סיכום העניין, רבותיי, אנחנו בסוף הניסוי. לקחנו את עם ישראל וביקשנו לברר האם עם ישראל כפוף, שייך, להגדרות הלאומיות של כל עם ולשון. או שעם ישראל איננו כפוף לתנאים הללו. ראינו שעם ישראל לא חלים עליו ארבעת התנאים, ארבעת ההגדרות להתאבותם וקיומם של העמים. גם השפה כן. אם כן, יוצא פה דבר מאוד מופלא. פלא! ועדיין אנחנו לא יודעים תשובה. משמעות, אני מדבר איתך יהודית. אנחנו רק בהצבת השאלה. אנחנו רואים פה רק תופעה מופלאה, לא טבעית, לא נורמלית, שיש פה משהו שעל פניו נראה עם, נקרא עם, אבל הוא לא שייך לחוק, הוא לא כפוף לחוק התאבותם של העמים ושימורם. מה שדורש מאיתנו להבין את פשר קיומו, התאבותו וקיומו של עם ישראל. אבל הבטחתי שלא נענה תשובה. אנחנו עכשיו בשיעורי כפירה. לכן אנחנו עכשיו ממשיכים להעצים את השאלה. איך אנחנו מעצימים את השאלה?
על ידי, שימו לב, שלוש תופעות, סימפטומים, ביטויים, שדרכם אתה עומד על כך ששורש, מהות, הסיבה לקיומו של עם ישראל הוא לא שייך אל הטבע. אני עדיין לא יודע מה, אבל רק התופעות הללו רק מורות על כך שיש פה איזשהו פלא. בסדר? הבנתם מה המהלך? אם אני רואה בן אדם, שעושה ככה עם הידיים, ואף, כמו ציפור. בסדר? זה פלא? זה פלא, נכון? מה זה? אני לא יודע מה גורם לפלא. אבל הסימפטום הזה, הביטוי הזה, התופעה הזאת, שאני רואה בן אדם אף, זה מעורר אותי להבין שיש פה משהו שהוא לא אנושי. נכון? בסדר? עכשיו, הבנתם? אותו עיקרון עכשיו. אנחנו עכשיו הולכים להסתכל בבן אדם המוזר הזה, שנקרא עם ישראל. לראות תופעות לא נורמליות, לא נורמל, הוא לא שייך אל הנורמל, אל הטבע, ועל ידי כך אנחנו מבינים שיש פה משהו שהוא לא נורמלי. מה הגורם? אני עוד לא יודע, זה אחר כך. אבל קודם כל, נתעורר להבין שיש פה משהו שהוא שונה לחלוטין. בסדר? שלושת התופעות, אני אומר אותן ברצף, ואז נתחיל לפרט אותן ולבאר אותן. אפשר, אני... יש פה, שלושת התופעות. אחד, הקיום הישראלי. נצח. שתיים. הקיום הישראלי. נצח. שתיים. הכישרון הישראלי. שלוש. ההשפעה הישראלית. כשאני אומר ישראלי, זה יהודי. אין כזה דבר ישראלי, מה שקוראים היום ישראלי, זה קשקוש. תעודת זהות, זה לא זהות אמיתית. סתם, חתיכת נייר. בסדר? מעתה ולאבא, כשאתם שומעים ישראלי, זה עם ישראל. עם ישראל. רגע, אבל עוד את... ההשפעה מחולקת לשלושה חלקים. מסתעפת לשלושה תחומים. השפעה בתחום האמונות והדתות. ב' השפעה בתחום המוסרי. ג' השפעה בתחום ההתפתחות המדעית. והטכנולוגית. בעצם המדע, מה שאמרת זה לא קשור לכישרון? כל הסתעפויות? ההשפעה. משפיע. ההשפעה. כן. בואו נרחיב על זה בהמשך. טוב. אז עכשיו צריך להתחיל. להסביר מה כל אחד מהדברים הללו אומרים. כי למשל, רק הנושא של הקיום הישראלי, בו אנחנו מזהים חמש תופעות ייחודיות. חמש? חמישה. נכון? אני ספר. תופעה אחת, אז זה חמש. לא ספר. טוב, אבל אני חושב שעכשיו, בדקה